רוצה להציג לכם את אביעד, הוא חלק מצמד יוצרים, והוא למד בקורס קופי 43 והיה מצטיין הקורס. בעצם הוא עושה היום מערכונים ופרסומות ועושה הרבה כסף. כפיים לאביעד. יונתן, יאללה, אפשר להמשיך? את יודעת למה הוא קיבל מצטיין קורסי? יחמו עליו, כי לא היו לו חברים. כולנו תמיד היינו יושבים פה, סטלבט, צחוקים, והוא יושב כזה פה בצד, עומד כזה, הלוואי שמישהו יפנה אליי, אני גם רוצה לדבר איתכם. כלום הוא לא היה. לקחתי אותו לפרויקט וידאו, והטסנו אותנו למעלה, והוא לא זוכר את זה, הוא לא יודע להכיר טובה, מפוצץ באגו, לוזר, אפס כזה. אביעד, בוא נתקדם מהריב המפגר הזה. הנה, פה הוא יושב לידי, בשיעורי וידאו של נועם ורדי. אבל הוא תמיד היה מציק לי, עושה לי קיצי תוך כדי השיעור. מה נסגר איתך, אתה נשוי? ופה ורדי היה עומד. אני תמיד עומד כאן. תמיד. יונתן, בוא נתחיל. עזבי אותי, אני לא עושה את זה. אמרנו שנעשה לכם סרטון פרגון לעסק, דברו על הבית ספר. די, נו. אין לי כוח אליו. קבענו, קבע. חלאס, לא יכול לראות אותו, בן זוג. אני רוצה להגיד לך משהו, אפשר? אני אביעד לסת, מלך עולם, מצטיין קורס קופי 43! תתעלם ממנו. בוא נהיה ביחד. בוא נקים ביחד צמד. לא, זה יותר מדי בשבילי. אני חייב ללכת לשירותים. לא, את הכסף האמיתי. נעשה את הכסף ביחד, אביעדוש. חיים שלי. מה? בסדר, אני לא יודעת שזה ככה. מה, הייתי בטוחה שאתה לא מצליחים? הוא שלח לי הודעה, נגמר לו הנייר. מה, אני אביא לו נייר לחרה? אביעד? אתה בוכה? נוצא, נעשה ביחד סרטונים, אני 20 שנה עושה סרטונים כאלה. נעשה סרטונים פיפי. אביעד, אני הבאתי לך נייר. טוב, אנחנו כאן עם יונתן ואביעד, בוגרי קורס קופי רייטינג, שהקימו ביחד עסק, קומדי שורט, סרטונים לעסקים. ספרו לנו איך זה להיות ביחד.